אקו, גוד טו סי יא. אנחנו בעברית. בעברית. אז טוב לראות אותך. אני חיכיתי למפגש הזה כבר הרבה זמן. קודם כל אנחנו לא נפגשים מספיק. זה נכון. אבל המשרד הזה, שאנחנו יושבים בו, זה המשרד שעברת אליו, לא רק הבניין, המשרד הזה, שאתה עברת אליו לפני 13 שנה? 12 שנה. 12 שנה, זאת אומרת ב-2010. וויקס חברה קטנה, לקחת פה את בניין שלם. לקחנו 10% מההשקעה שהשקעתם בנו כדי לקחת את המשרדים האלה. אוקיי, והתיישבנו בשתי קומות. נכון. הזכרנו את כל שאר הקומות. לקחת התחייבות מטורפת על הכסף שלי, זה בסדר. נכון. מה גרם לך להאמין שביום יום לא רק תמלא את הבניין הזה, איזה יום תמלא את הבניין הזה, אלא גם כל הנמל פה? אני חושב שמה שחשבתי, וגם אמרתי לך את זה אז, תזכור שאמרתי לך את זה, אמרתי לך, הבעיות הקשות הן להתמודד עם צמיחה, לא עם הצטמצמות. נכון. כי אם אתה נשאר באותו גודל זה קל, ואם אתה מצטמצם אולי מאוד כואב רגשית, אבל פונקציונלי זה קל, כי אתה צריך לשחרר דברים ולצמצם צוות ולצמצם משרדים. אבל כשאתה גדל מאוד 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 מהר, להיות מסוגל לחשוב קדימה ולהכיל את כל מה שאתה רוצה לעשות עוד שנתיים, שלוש, זה הקושי הגדול. אבל לא ידעת שתצמח. תראה, צמחנו, עד שעברנו לפה, צמחנו מאוד מאוד מהר. זה מספרים מאוד מאוד קטנים, אבל כן. זה עדיין במכפלות. הכפלנו לעצמנו שנה על שנה. אתה הבנת קורונה לפני שהיה קורונה. לא, חיים אחרים, אבל באנו מהחשמונאים, המשרד האגדי הראשון שלנו בחשמונאים, לא בדיוק, לא השני, אבל הוא בוא נגיד הראשון המשמעותי של החברה. וכבר שם היינו מפוזרים על פני משרד אחד מרכזי עם שלוש קומות, ועוד איזה משהו, איזה חירבה בהמשך הרחוב, ועוד חירבה עוד יותר גרוע בהמשך הרחוב. והסוכה על המרפסת. והסוכה על המרפסת שעברתי לגור בחוץ על המרפסת, כדי שאף אחד לא ידבר איתי על זה שקשה לו, שאין לו מקום בפנים. אז כבר חוויתי את איך זה שאתה מגייס וגדל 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 ונגמר לך כל הזמן. אמרתי, עד שמצאנו מקום כל כך יפה, והשקענו כל כך הרבה מהכסף שלנו פה בשיפוץ, זה יהיה נורא מבאס לבוא, להתמקם, ואחרי שנה וחצי להגיד, אוי, נגמר לנו המקום, בוא נעבור לדבר הבא. אז לקחנו אופציות וסחרנו עוד ותפסנו, נתנו קצת סאבליס. יפה, לקח... רגע, כן. לקחת אופציות. זאת אומרת, כאילו, לא ידעת שתצליח להמשיך לצמוח. נכון. היה פה אי ודאות די תאומית, זה מיד אחרי המשבר הפיננסי ב-2008. נכון. אוקיי? גייסנו לא הרבה כסף, אני מזכיר לך. 10 מיליון דולר. 10 מיליון דולר. לקחת 10% מ-10 מיליון דולר, שהיום זה נשמע... מספרים קטנים. שני מספרים נשמע מצחיק. המיליון דולר השיפוץ נשמע מצחיק, ו10 מיליון דולר הגיוס נשמע מצחיק. היום, אבל פעם זה היה כסף גדול. זה נכון. ואמרת, אני לא רק משקיע בבניין הזה, אני לוקח אופציות, אבל מה גורם לבן אדם לעשות את זה? אתה, כאילו, יש פה אי ודאות מוחלטת, אין לך מספיק כסף גם כן. באותו רגע דווקא קצת היה לי יותר כסף, כי בדיוק גייסתי ממך, אבל תראה, אני חושב ש... ההסתכלות הייתה הסתכלות על הזדמנויות, בסדר? אנחנו... לפני שבאנו לפה, לפני שמצאנו את המקום, הבנו שנגמר המקום בחשמונאי וחייבים לעבור, בחינו את הקץ כמה שאפשר, הבנו שאין ברירה. ואז ישבתי עם אחד השותפים שלי, עם גיג, גיורא קפלן, אמר לי, תקשיב, תן לי את החלום, החלום שלך, החלום הכי פרוע, איזה משרד אנחנו מוצאים? אמרתי, תשמע, אני רוצה משהו שיהיה על הים, אנחנו רוצים, אני רוצה ליד הים. אבל זה צריך להיות בחלק היותר צפוני של הירקון, כי אחרת זה נורא קשה להיכנס לכל מי שבא מחוץ לתל אביב, זה נסיעה נורא נורא קשה. אני זוכר את השיחה הזאת, כן. חייב להיות גג, שזה משהו פתוח שנהנה ויהיה לנו מרחבים בפנים, וגם מקביל למקום שאני יכול לשים לו סוכה, כמו שעשיתי בחשמונאים. וצריך להיות באמת גם בערוץ כזה שמאוד קל ברמת תחבורה ציבורית מבחוץ להגיע. אורן, זה מאוד מצמצם את האפשרויות, אבל הנה, חלמת את זה, בואו נלך לראות מה זה. והתחלנו לחפש, התחלנו לחפש, התחלנו לחפש, ובסוף הגענו לפה במקרה. היינו בבניין ליד, על הגג, דיברנו עם בעל הבית שם, הבנו שזה לא כל כך מתאים לנו, וליד ראיתי שתי קומות שבכלל לא היו גמורות, בנו אותן, הם היו באמצע בינוי. אז ירדתי למטה, עליתי בחזרה למעלה, איזו נכנסתי תוך, זה היה, לא גמרו לבנות עדיין את הקומות, זה הבניין של 4 קומות שבנו לו עוד 2 קומות. נכנסתי ואמרתי, שלום, מישהו פה יודע מי הבעלים? ומישהו הסתובב עליי ואמר לי, אני הבעלים.
ובאותו רגע התחלנו את התהליך של לסגור עסקה שהוא לעולם, מעולם זה לא יצא לשוק. אנחנו לקחנו את זה מיד. מה גורם לניר זוהר לחפש את כל האופציות וההזדמנויות האלה מתוך היוודעות? למה אמרת? כי אני חושב שזו הייתה האחריות שלי כלפי המשקיעים שלי וכלפי העובדים שלי. היה לנו הזדמנות, היינו בסיטואציה, זה היה 2009-2010, היינו בסיטואציה שמצד אחד אנחנו התחלנו, הוצאנו את המוצר, התחלנו למכור ממש מהר, בדרך כלל חברות לוקחנו הרבה זמן למצוא מודל עסקי, לנו היה מזל, עלינו על הדרך הזו תוך 3-4 חודשים. הגענו גם לסיטואציה ב-2009, אני יכול לספר על זה אחרי זה אם אתה רוצה, שהבנו שחברה יכולה להיות break even ברמת ההכנסות, ועכשיו אני מוציא כסף על שיווק. התזרים, התזרים. התזרים, נכון. ואני יכול להוציא כסף על... אתה עוזר לי עם העברית, כי אני רגיל רק להגיד את המושגים האלה באנגלית כל הזמן. ברמת השיווק, אם אנחנו נחתוך את השיווק בכל רגע נתון ב-30-40%, נגדל יותר לאט, אבל החברה תזרימית תהיה מאוזנת. אבל היו לנו מלא הזדמנויות לשווק, לגדול, להתפתח. עכשיו זה הזמן ללכת על זה בכל הכוח. החברה צריכה לגדול, אנחנו צריכים אנשים, אין לנו מספיק אנשים כדי לעשות כל מה שאנחנו רוצים. גייסנו כסף, אנחנו חייבים רגע להביא את כולם תחת קורת גג אחת ולהסתער קדימה. מי שמנהל סיכונים לא מגיע לתוצאות כאלה. רק מי שתופס את ההזדמנויות, למרות ההיוודעות. אני חושב שזה אותו דבר. ניהלת סיכון? לקחת 10% מהכסף שלי, אתה ניהלת סיכון? אני חושב שזה... אתה קפצת על הזדמנות לצמיחה. למי אתה מדבר, תגיד לי? אבל זה הרעיון בניהול סיכונים, לא? איזה סיכון ניהלת בדיוק? אני חושב, שוב, יכולתי לקחת... אמרת הזדמנות, כן? לקחתי 30-40% מהכסף על משרדים, לקחתי רק 10%. לא, זה חלק מהניהול סיכונים. וניהלת את הסיכון של עצמך, היית מפוטר על המקום, מה זאת אומרת? לא, זה נכון, דרך אגב, אבל הייתי צריך ללכת לשכנע את הדירקטוריון, שזה רעיון טוב, הדירקטוריון נשאר את זה, לא הלכתי וחתמתי חוזים על דעת עצמי. כן, אבל יזמת את זה. אבל יזמתי את זה. כן. ושוב, אני חושב שיש כאילו, אני לא מבין את ההפרדה הקונספטואלית בין ניהול סיכונים ולקחת הזדמנויות. עכשיו אנחנו בשיחה מעניינת. אני חושב שניהול סיכונים אמיתי צריך להכיל גם את ההזדמנויות וגם את הסיכון ולראות את הבאלנס ביניהם. באותה נקודת זמן, דרך אגב, אני חושב שהחלטה, הכף נטתה כל כך הרבה לכיוון ההזדמנות שלעשות, לא ללכת לשם, זו הייתה טעות קשה. דרך אגב, עליה הייתי צריך לאבד את המקום הזה בעבודה שלי אם לא הייתי לוקח את הסיכון הזה. יפה. עכשיו, בוא נחזור שנתיים לפני. ממש הזמן שאני השקעתי בחברה, אני מזכיר לך, היה טכנולוגיה בשם פלאש. זוכר? אתה זוכר אותו? אני זוכר אותו טוב. כן. אתה יודע שחיבינו אותה לפני חצי שנה? מה אתה אומר? עכשיו, אדובי בא, כאילו, וויקס היה בנוי על פלאש. כל וויקס היה בנוי על פלאש. כל וויקס היה בנוי על פלאש. ואדובי בא ופחות או יותר סוגרת את הברז על פלאש, או מאיימת, זה לפני שהם סגרו את הברז. אבל היה אפילו שמועות הייתי קורא לזה. זה היה יותר גרוע מזה. אדובי ניצחו עם פלאש. אדובי ניצחו עם פלאש. פלאש הייתה התוכנה הכי מותקנת על הפלנטה. היא הייתה מותקנת ב-96% מהמחשבים בעולם, כולל המקים של אפל. כן. ואז היה פולינג אאוט בין אדובי לסטיב ג'ובס. שהיה מוצדק, אבל סטיב ג'ובס צדק, בסדר? כי אדובי בגדול מאוד זלזלו באפל, ופשוט לא הוציאו, מצאו את העדכונים. של אדובי למוצרים של אפל, הרבה אחרי ה-PC, וזה הצבן אותו מאוד, ובצדק. ואז הוא אמר, אין יותר פלאש, אנחנו עם HTML5. טכנולוגיה, שבאותה רגע היה בה איזה... מצ'וקמקת. לא, היו בה 20% מכל מה שהיה צריך להיות כדי שתהיה טכנולוגיה שלמה. אבל הוא אמר, אני לא כך ללמור על HTML5, והמוצרים שלי יותר לא יתמכו וכו' וכו'. אדובי עדיין ניצחו. כלומר, בשלב הזה אני זוכר שהיו פרסומות של טאבלטים, שמראים טאבלט שלא תומך, כזה עם הודעת שגיאה, אייפד, וטאבלטים שתומכים, של אנדרואיד שעבדו יפה. עד היום אני לא יודע למה אדובי הרימה את הדגל הלבן, בסדר? אבל כבר לפני כן אנחנו התחלנו לשאול את עצמנו שאלות. יפה. והשאלה העיקרית הייתה, לאן העולם הולך? ואיך נראה העתיד? והאם סטיב ג'וב צודק או טועה, ומי הולך לנצח במאבק הזה? ושם, אני חושב דווקא, אגב ניהול סיכונים, עשינו הימור שהוא היה גם תעודת ביטוח. אני חושב זה אחרת, זה מעניין. כי אמרנו, אנחנו רוצים ללכת all in על העניין הזה של HTML5, ואנחנו נבנות מחדש הכל. את האדיטור, את הטמפלטים, את
את האתרים, הכל הולך לבנות מחדש ל-HTML5. אין דרך אגב דרך נורמלית להעביר אתרים מפלש ל-HTML5. ניסינו לעזור ליוזרים, אבל לקחנו סיכון מאוד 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 משמעותי. All in. אני זוכר. כל החברה הפסיקה לעבוד והלכה לעשות רק את זה. זה בדיוק מה שאני זוכר. אבל אני חושב שזה הייתה תועל ביטוח. כי תחשוב מה היה קורה, בסדר? מה קרה אנחנו יודעים. מה שקרה זה שסטיב ג'ובס ניצח, שאדובי לאט לאט התחילו, הפסיקו לפתח את פלאש, והיום אין פלאש. ובגלל שהוויקס היו מוקדמים ב-HTML5, ניצחנו את השוק. ניצחנו טוב. כי היינו all in. All in. עכשיו בוא נגיד ש... זה לא ניהול סיכונים נקרא. זה נקרא להמר לתוך ההיוודאות. יהיה פה היוודאות מוחלטת. זה דווקא ניהול סיכונים, אי כן. אני אגיד לך למה. בוא נסתכל מה קורה הפוך. נניח שהמציאות הייתה מתגלגלת בצורה אחרת. סטיב ג'ובס היה מוכח כטועה, לא הייתה השקעה של מספיק חברות בטכנולוגיה של HTML5, אפל לבד לא הייתה יכולה לעשות את זה, והעולם לא היה עובר ל-HTML5, ופלאש היה ממשיך להיות המוצר ששולט בכיפה. עדיין היה לנו מוצר בפלאש. כן, אבל היית בפיגור ענק על השוק, כי העברת את כל הג'יטונים ל-HTML5. אני מאמין שהייתי מצליח לסגור אותו. אתה יודע, רוברט פרוסט, the road not taken, אף פעם אי אפשר לדעת. זה נכון. מה היה? זה נכון, אבל אני מרגיש שדווקא שם היה... אבל אתה יודע, תמיד זכית בהרבה נקודות אצלי, כי אמרת בכל הג'יטונים על HTML5. בתוך אי-ודאות מוחלטת. היינו חייבים. אני מסכים איתך. היינו חייבים. כי אם היית מעסס ולוקח חצי מהחברה, זה ניהול סיכונים אמיתי, חצי מהחברה על הפלאש וחצי HTML5, השוק היה עוקף אותך. כשהחברה קטנה, אתה לא יכול לקחת חצי לעשות דבר אחד וחצי לעשות דבר אחר. בדיוק. אתה תקבל שום דבר בשני הצדדים. בדיוק. זה חסר משמעות. נכון. בסדר? אם אתה רוצה לעשות משהו כשאתה קטן, אתה חייב ללכת עד הסוף. אחרת זה לא יעבוד. זה לא עובד. קנית לעצמך אופציה להצלחה לעתיד. כן. אבל אתה יודע, בסוף אתה גם צריך מזל בדברים האלה. כן? אני רוצה להחזיר אותך עוד שנה וחצי. כן. כשהסתכלתי על החברה, 2008 משבר פיננסי. עכשיו אנחנו... בירידת שווקים, חלק חושב שזה משבר, חלק משברון, חלק הזדמנות, אני לפחות חושב שזה הזדמנות. לא שאין משבר, או ירידה במשוג המניות, אבל אלו ההזדמנויות. 2008, המשבר הקודם, רוב המשקיעים והיזמים לא זוכרים מה היה שם. אני זוכר. גם אני. ואתם יושבים בישיבת דירקטוריון, והמשקיעים שלפניי, באים אליכם בדרישה, מה הם מבקשים? שנחתוך, שנקצץ. לא, אבל בוא נעשה את זה רגע, בוא נעשה את זה מסודר, בסדר? בוא נעשה את זה מסודר. 2008 הייתה שנה מאוד משמעותית. באפריל 2008 הוצאנו את הבטא הסגורה של המוצר, ביוני 2008 פתחנו את המוצר בבטא פתוחה. אתה זוכר, אבל הוצאנו את המוצר, אפשר היה לבנות אתרים, גם היה אפשר לבנות אתרים, אבל בעיקר אפשר לעשות כל מיני דברים במייספייס. אני זוכר. וגם היה אפשר לשים כזה אמבד יפה לתוך אימיילים, לעשות גריטינג קארדס. והיו שתי חתיכות תוכן שעבדו ממש טוב, זה היה אתרים וקומנטים במייספייס. ואז, אגב, הימורים, אמרנו, אי אפשר לעשות שניהם. עכשיו צריך להתרכז לעשות אחד, נלך על אתרים, כי אנחנו מבינים איך לעשות לזה מונטיזציה יותר טוב. אף אחד לא יודע איך לעשות מונטיזציה לקומנטים במייספייס. ושתיים, פחדנו ממייספייס, בדיעבד בצדק, כי אמרנו, אתה תלוי על הצלחה של חברה אחרת. אם משהו יקרה למייספייס, אנחנו נשאר בלי כלום. בעוד שאתרים זה משהו גלובלי, כולם צריכים אתרים. הלכנו לאתרים, שזה היה, אני חושב, הימור מאוד מאוד טוב, ודי מהר הבנו מה אנשים רוצים, מוכנים לשלם עליו. כי אנשים ביקשו כל הזמן, תן לי לחבר את הדומיין של עצמי, ותן לי להוריד את הבאנר הזה המרגיז של וויקס בלמטה, אני רוצה שאתר יראה כאילו שהוא לגמרי שלי. ואז הסמנכ"ל שיווק שלנו התחיל לקחת על זה כסף, או בערך כסף, בעיקר התחייבויות, היה רושם IOUs כאלה של כתב התחייבות על מה מוכנים אנשים לשלם, וככה גילה כמה הם הסכימו לשלם לנו. ואז בספטמבר 2008 העולם התמוטט. ובנובמבר התכנסנו בדירקטוריון, ואמרו לנו, תראו, בנתק נתנו לכם כסף, כי אנחנו מאוד סומכים עליכם, אבל כולם מפטרים ומצמצמים, מה אתם עושים? אנחנו תקשיבו. התחלנו למכור, ממש, באוקטובר התחלנו למכור, עכשיו נובמבר. אנחנו מוכרים 5 מנויים ביום. אבל לפי אקסל שלנו, והאקסל מאוד טוב, דרך אגב, האקסל הוא, אם אנחנו נגיע לממוצע של 80 ביום, תוך 6 חודשים, אנחנו יכולים להיות באיזון תזרימי. אז בואו נעשה כזה עסקה. אנחנו, הנהלה, ניקח 10% קיצוץ במשכורת כזה show of good faith, וחוץ מזה אנחנו נגייס, אם שתכננו לגייס, נפטר מי שלא טוב, ואנחנו ממשיכים לרוץ. חצי שנה. אם עוד חצי שנה טעינו,
אז נתחיל לעשות תוכניות, קיצוצים, מה שאתם רוצים. אם הגענו, אז אנחנו ממשיכים לרוץ קדימה לתוכנית המקורית. וזה עבד. כי לא קיצצנו, השקענו בשיווק, גדלנו מאוד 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 מאוד, מאוד מהר. צריך לומר שזה זמן טוב להשקיע בשיווק, כי כולם... כולם ברחו להתחבק, כולם נכנסו למאורות שלהם והתחבו, אז גם הכל היה זול. היה נורא קל לשווק, היה נורא קל להגיע לשוק, וגם... לעלות מעל הרעש גם. יותר מזה, כשאנשים ברגעי משבר, במיתון, אנשים מאבדים את העבודה שלהם, הם לא יושבים בבית ורעבים ללחם, הם מנסים להמציא את עצמם מחדש ולעשות משהו. ובסיטואציה כזאת חברה שמציעה להם פתרון שהוא נוח, קל, חינמי בהתחלה, בשביל לבנות אתרים ולהתחיל לעשות איזשהו ג'אמפ סטארט לעסק שלהם, זה בפוזיציה המושלמת. אז גם זה התאים לנו כמוצר, אבל גם היינו מאוד מאוד אגרסיביים בשוק, בזמן שכל האחרים שיחקו דיפנס, אנחנו שחקנו אופנס. ובחצי שנה אחר כך, באפריל 2009, היינו well above ה-80 האלה, עברנו אותם בצורה משמעותית. שלוש פעמים באי-ודאות החלטתם לשחק אופנס. אולי זה ההבדל בניהול סיכונים לבין לחפש הזדמנויות בתוך אי-ודאות? יש איזה ציטוט של פטון, גנרל פטון, שהוא אומר, אף אחד מעולם לא ניצח מלהגן על משהו. דרך היחידה זה לתקוף, לתקוף ועוד פעם לתקוף. אז לא צריכים להיות כל כך מיליטריסטים ולתקוף ממש. אבל אני חושב שבסוף אתה רוצה ללכת באגרסיביות על ההזדמנויות שלך. ולהאמין שתצליח גם כן. תראה, אתה לוקח פה בניין שלם, אתה מאמין שתצליח. נכון. אתה ממשיך להגיע ל-80 אתרים, אתה מאמין שתצליח. אתה לוקח את כל החברה מעביר ל-HTML5, מאמין שתצליח. חלק מזה האמונה שתצליח, וזה יחזיר את עצמו במכפלות. נכון, אבל גם חשיב להגיד שכאילו, אתה בנה מאמין, אני אולי טיפה פחות, אבל זה לא מבוסס רק על אמונה, בסדר? ברור. בצד זה יש הרבה מאוד שיקולים ושיקלולים של איך אני אמור לנצח, מה יעבוד בשבילי, איך אני אמדוד שאני מצליח או לא, והזדמנויות גם ללכת אחורה ולעשות צעד אחורה ולתקן כיוון תוך כדי. לא הלכנו עם הראש בקיר, אבל ללא ספק. ושוב, אני חושב שניהול סיכונים, אני חושב שזה אותו דבר. טוב, נתווכח על זה עוד. אנחנו יושבים בחדר הזה, ממש פה, חדר הישיבות הקטן של וויקס, שהיה די צפוף, כי כל האובזרברים של הקרנות האחרות ישו מסביב. הוא נהיה יותר צפוף ברבות השנה. סורי. ואני אומר, בוא נפיק את החברה בבורסה. אתה זוכר? אני זוכר. ואבישי אומר מה? לא, אבישי. שנייה, אני זוכר את זה אחרת, מייקל. אני זוכר אותי ואותך בפסח. זה נכון. 2012. אתה צודק. הולכים לאכול ארוחת בוקר במקום שהוא בתל אביב, שהוא כושר לפסח, שזה לא קל, לא קל למצוא. ואתה אומר לי, ניר, בוא נדפיק את החברה, אנחנו צריכים להנפיק את החברה. ואני אומר לך, באמת? ספר לי על זה, ואתה מסביר לי ומסביר לי בלעד, ואתה מדבר גם על העבודה שעשיתם בבנצ'מרק בזילו. אופן טייבל, בזילו. זילו ואופן טייבל שהנפיקו מאוד מאוד מוקדם, ולמה דווקא אנחנו, למרות שאנחנו פרימצ'ור, זה הזמן ללכת ולגדול בתוך השוק הציבורי. ואז, אתה אומר לך, בסדר, תן לי, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך לדבר עם אבישי. אני יוצא מהפגישה איתך, אני מתקשר לאבישי, אבישי בדרך לשדה תעופה. אני אומר לו, אבישי, תקשיב, דיברתי עכשיו עם מייקי, היה לנו שיחה נורא מעניינת. הוא חושב שאנחנו צריכים להנפיק את החברה. מה אתה חושב על זה? מישהו אומר לי, מה זאת אומרת, מה אני חושב על זה? מה אני יכול לחשוב על זה? אין לי מושג שום דבר על זה, אני לא מבין על זה שום דבר. איך יכולתי בכלל דעה בנושא? לא היה לנו שום מושג מה זה חברה ציבורית. אף לא מושג קלוש מה זה חברה ציבורית. ואז מנסים להיכנס פה, ובסוף... נכון, פה ישבנו עם כל החברה האחרים. זה כבר היה אחרי שעשינו את הגלגול הפרטי שלנו. ואבישי, נשקול, אבל הייתי אומר, זה לא היה בכיוון. בכל זאת, בוחרים חתמים. נכון. ומתחילים להניע נועה וג'י-די, ומתחילים להניע מהלך לתוך מה זה להיות חברה ציבורית. ואגב, היו מעט חברות שהונפקו באותה תקופה בארץ, מעט מאוד. מעט מאוד. מעט מאוד. ואף לא חברת אינטרנט אחת, לא יודע, מאז שאתה הנפקת את shopping.com לדעת. כן. ואתה ואבישי מפרסים דרך לאירוע הזה. לא יודעים מה תהיה, לא המחיר שם היה... אנחנו בונים פה תוכנית לעובדים, אתה זוכר את זה בחדר הזה, אקוויטי לעובדים, 6 שנים, גם ההמצאה. גם ההמצאה. גם ההמצאה. עבד מופיקס, כן? אנשים נשארו פה לעשות וסטינג. איך שכנעתי אותך? אני כאן לא שכנעתי אותך, הגעת להבנה פנימית. זה ללכת לרודשו ו...
אני חושב, תראה, זה שילוב של כמה דברים, כמו תמיד. קודם כל, זה הדחיפה, הייתה הדחיפה שלך ושל החבר'ה של בנצ'מארק, למה זה טוב, ודוגמאות של חברות שזה עשה להם מאוד מאוד טוב. תחבר לזה את זה שרצינו לגייס כסף באיזשהו שווי, ולא הצלחנו לקבל את זה בשוק, בסדר? כי האמת, בגלל פייסבוק, בסדר? שעשו הנפקה מאוד מאוד גרועה, ורגע אחרי זה אי אפשר כבר היה לגייס כסף, והיינו, רצינו כסף כדי לגדול. ויכולנו אולי ללכת על שווי הרבה יותר נמוך, אבל היה חשוב לנו להמשיך לגדל גם את השווי של החברה, וחשבנו שזה הדבר הנכון באותו זמן. ואני לא יודע אם אתה זוכר, אבל בשלב מסוים אמרנו לכם, תקשיבו, אנחנו חייבים ללכת לדבר עם אנשים שעשו את זה, ואז לקחנו את החבר'ה שאתם סיפרתם עלינו בבנצ'מארק, ועוד איזה 10 מנכ"לים של חברות שהנפיקו בשנתיים שלפני, ועשינו שיחות עם כולם. דיברנו עם כולם ושאלנו אותם איך היה, מה היה, מה טוב, מה לא טוב, מה זה עושה, לדעת. וזה נתן לו איזשהו ביטחון שהוא עדיין היה אימור. פה, באמת, אם פה, אם אמרתי קודם ניהול סיכונים, זה פה, אני חושב שברמת הניהול סיכונים, לא באמת היה לי, לא היה לי באמת פולבק, לא היה לי איך ללכת אחורה, בסדר? וגם בו, ברגע שאתה ציבורי, להפסיק להיות ציבורי זה כמעט, nearly impossible. nearly impossible. ופה אני חושב שהיה משהו שהבין, שהיה איזושהי הבנה שהייתה יותר אינטואיטיבית, אני איתך, בסדר? על האמונה ועל האינטואיציה, שיש פה הזדמנות נורא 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 גדולה ומשמעותית, בייחוד לקחת את החברה ולבגר אותה לשלב הבא. אני חושב שאולי אחד הדברים שתמיד נגנו אצלנו, ואתה יודע את זה, היו לנו הרבה הזדמנויות למכור את החברה. וכל הזמן אמרנו לא, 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 לא ולא. עכשיו, תמיד זה היה הזדמנויות מצוינות, והיינו נהיים אנשים מאוד מאוד עשירים, ולא היינו צריכים לעבוד יותר נום נוסף בחיים, ולא לקחנו את זה, לא בגלל שאמרנו, אפשר לעשות ביותר כסף. לא הלכנו לקחת את זה כי רצינו רגע, גם כי אהבנו את מה שאנחנו עושים, וכי לא היינו נורא נורא לחוצים לכסף, כי משקיעים חכמים עזרו לנו להוציא קצת כסף בהתחלה כדי לא להיות לחוצים, וגם על זה אנחנו חייבים לך תודה. והבנו שאנחנו רוצים לבנות משהו גדול, משמעותי. ואני חושב שזה, יחד עם השיחה להנפקה, התחבר ממש ממש טוב. כי הבנת שהחברות שהולכות להנפקה, זה לא שהן אף פעם לא נמכרות כאילו גם בשוק הציבורי. אבל זה לא חברות שרצות לאקזיט, זה חברות שנסות לבנות משהו הרבה יותר ארוך טווח. וזה נתן לנו מספיק ביטחון, אומץ או טיפשות לקחת את האימור הזה. אני טוען שזה כאילו הסגר של כל הסיפורים הקודמים, שמה שיש לכם זה המון אומץ. יש לכם המון אומץ לפלס דרך עצמאית בתוך אי-וודאות, ולקנות לעצמכם אופציות להצליח בעתיד. שדעתי זה שונה מניהול סיכונים, אבל אתם יכולים להמשיך להתווכח. אבל אני רוצה למסגר גם עוד, לדבר עוד משהו, כי הזכרת את הסיפור של פייסבוק, אני רציתי לראות את זה בהקשר אחר. רצינו לגייס כסף בשוק הפרטי, פייסבוק הנפיקה, מנהל נפלה כמעט ב-50% עם זיכרוני, אינו מטעה. לא מטעה. וכולם נכנסו לבעלה, כל המשקיעים לאיזה חצי שנה, 9 חודשים נכנסו לבעלה. זה היה גרוע מזה, כי אנחנו יצאנו לרוד שואו כדי לקחת כסף, שבוע לפני ההנפקה שלהם. כן. ובשבוע שלפני ההנפקה, כל המשקיעים שפגשנו בסיליקון ואלי, הם היו מאושרים. הם חשבו שהם יושבים על, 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 על הר של זהב. והשיחות היו נורא חיוביות, ואנשים אמרו סבבה, ותחזרו שבוע הבא לפגישת שותפים, ו-we'll give you a term sheet, וכו' וכו' וכו'. אנחנו חזרנו שבוע אחר כך, ואנשים, פגשנו אנשים מדוכדכים, עצובים, שהדבר האחרון שהם רוצים זה לתת, לשים כסף על משהו חדש כרגע. וזהו, זאת אומרת, זה נמשך 9 חודשים. עכשיו, כמה מהר משתנה הלך רוח של אנשים בפסיכולוגיה שזה מטורף, אבל אני רוצה, אני יש לי תזה על וויקס, אתה שומע? הגלובל פייננשל קרייסיס ב-2008, אומרים לך לקצץ, אתה אומר, רגע, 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 לא מקצצים. מגיע סטיב ג'ובס והפלאש, לא, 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 אנחנו יודעים לפלס דרך קדימה. הניסיון להנפיק פרטית, כן, זאת אומרת, כשפייסבוק נופלת, אין בעיה, נלך לשוק המניות. יש תנאים סביבתיים שקוראים לכל יזם. זה נורא מזכיר לי, אגב, את מה שאני קורא, הסביבה, התודעה הסביבתית של המרגלים. מספר במדבר, הם מנסים להיכנס לארץ, הם רואים ענקים, רואים ערים בצורות, ואני בינינו ככה גבים, וכן היינו ביניהם. כל תנאי הסביבה נראים לא מתאימים, והם מקבלים פיק ברכיים, בוא נחזור למה שבטוח יותר, ננהל את הסיכון, לא נסתכן שם באיפשהו, ואנחנו לא יודעים. עומדים שניים ואומרים, עזוב, עזוב, עזוב הרעש הסביבתי, נמשיך הלאה. אפשר לכבוש את היד, אפשר לנצח.
זה נורא מזכיר לי. אני חושב שוויק זה כאילו, אתה ואבישי ועומר וגיג, זה מזכיר לי את כלב ממש ויהושע, שעל כל הרעש הסביבתי, כל הפסיכולוגיה המטורפת שיש, מש, כל התנודליטיות בפסיכולוגיה, אומרים, רגע, נמשיך. אני חושב, ואולי זה גם הוויכוח שלנו על הניהול סיכונים, כי אני, מה שבלבל אותי, אולי זה המילה ניהול, בסדר? אתה אוהב לנהל, זה בסדר. כשאתה מנהל, לא, כשאתה מנהל, אתה צריך לקבל החלטות, בסדר? לכן, כלומר, ניהול סיכונים זה האם לקחת את הסיכון או לא לקחת את הסיכון. אם התשובה בניהול סיכונים תמיד לא לקחת את הסיכון, זה לא ניהול סיכונים, זה סתם לא לקחת סיכונים, בסדר? ולכן אני אומר, בניהול סיכונים זה לפעמים מחליט איפה אתה רוצה להיות קונסרבטיבי, ואיפה אתה רוצה להיות אגרסיבי, וכן לקחת את הסיכון. ואולי בגלל זה יש לנו את הוויכוח הזה. אני חושב, תראה, בסוף הדברים משתנים, תסתכל רגע על ההיסטוריה האנושית, בסדר? כל השינויים הגדולים בהיסטוריה האנושית, אם תגיד, תנסה לגלגל את עצמך חצי שנה, שנה לפני שקרה המאורע, אף אחד לא דמיין שהדבר הזה באמת הולך לקרות, בסדר? אנחנו באמצע פלישה הזויה של, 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 של רוסיה, של פוטין לאוקראינה. אני יודע, אני עמוק בדבר הזה. חודשיים לפני כן, אף אחד לא האמין שזה הולך לקרות. כל אני לא אמנתי. במקרה גם הכנתי תכונית למה שיקרה, כן. אתה כן. אבל לא האמנתי שזה הולך לקרות, בסדר? ועדיין הוצאתי את העובדים שלי החוצה רגע לפני, אבל אני חושב... רגע, הוצאת את העובדים שלך רגע לפני החוצה, כי היית מוכן לאי ודאות טוטלית עם תוכנית כן. פעולה ללכת ולנצח נכון, אותו. ואני חושב שזה בדיוק העניין. אני חושב שהאי ודאות מייצר הזדמנויות, ואתה אף פעם לא רואה את זה רגע לפני שזה מגיע, אבל בשנייה שאתה נכנס לזה, קודם כל פסיכולוגית, אנשים... הנטייה שלהם בחוסר ודאות היא להתכנס לתוך עצמם, להתכנס לתוך העסק שלהם, להתכנס לתוך המשפחה שלהם, לשים גג גדול מעל הראש ולהישאר בחוץ לגשם. זו נטייה נכונה דרך אגב, אבל לא אטען שאני לא חווה את אותה חוויה, בסדר? ועם זאת, אני חושב שזה גם המקום שבו דברים משתנים, דברים זזים. מה שהיה אתמול כבר לא נכון למחר. וזה המקום שבו פתאום יש הזדמנויות חדשות. אני חושב שבסוף, כל המקומות, בדברים האלה שאתה מתאר, היו מקומות שהיה שינוי מהיר מאוד של המציאות, שבו אמרנו, אוקיי, אחלה, נבהלנו, עכשיו בואו נחשוב איך אפשר לעשות מזה משהו טוב. אחרת מה האלטרנטיבה? לדאוך, להתחבא, לסגור את העסק? גם בקורונה, כאילו, השבועיים החושבים של הקורונה היו נורא מפחידים. כל המספרים שלנו ירדו למטה. אנשים נבהלו, הם לא קנו מנויים, היו ביטולים, זה היה נראה מאוד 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 רע. ומה עשית? אז האמת שעקבתי אחרי המספרים וראיתי מה קורה, פירקתי אותם, בסדר? ואז ראינו שמסתכלים כל המספרים זה נראה מאוד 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 רע, אבל בגולה בא אליי עומר, סמנכ"ל שיווק, ואמר, חבר'ה, תקשיבו רגע, אם אנחנו מסתכלים על המדינות שבהן יש כבר נכנסו לסגר, כי האמריקאים הגיעו לזה יחסית מאוחר, התופעה היא הפוכה, המספרים טסים למעלה. חכו, עוד שבועיים זה יקרה גם בארצות הברית. ועכשיו גם עוד פעם, אנשים מפחדים להוציא כסף, אז ההשקעה בשיווק יורדת. זה הזמן לקפוץ פנימה, בסדר? והצוות כבר ערוך ומוכן כאילו עם להשקיע, גם בשווקים שזה וגם בכל שוק שנסגר, לעשות עוד השקעה, בגלל שזו הזדמנות כמעט חד פעמית לחברה לגדול. אז קפצנו. אתם מחליטים להיות החברה הישראלית הראשונה לפרסם בסופרבול. נכון. אני התנגדתי. נכון. מאוד. נכון. אני טעיתי. נכון. קורה לך לפעמים, מייקל. $2.5 מיליון היה? לא. אתה נותן דיסקאונט מאוד, הנחה מאוד משמעותית. כי עומר ניסה למכור לי איזה הנחה או משהו כזה, אבל אני זוכר שההפקה הייתה זולה בהתחלה, ולקחתם את זה חוץ, קודם לרגע, מה גורם לחברה ישראלית לפרסם בסופרבול? אז רק להגיד שהעלות יותר כוללת, כולל הפקה, ההפקה הייתה יחסית זולה, אבל עדיין אתה מגיע ל$19 מיליון. מספרים? מספרים. תראה, אני חושב, שוב, זיהו הזדמנויות, בסדר? הסתכלנו, אנחנו בסוף 2014, אם אני זוכר נכון, והסופרבול הראשון שלנו היה 2015, ואנחנו מסתכלים, עומר, מסתכל על התקציב שצריך להגיד שהוא אוהד פוטבול. אוהד פוטבול שרוף, אבל הוא באותה מידה אמר לא על זה במשך הרבה מאוד שנים. ורציונליסט, כן. ואז הוא אומר, תראה, הוא מדבר איתי ועם אבישי, אמר, תראו, חבר'ה, אני מסתכל שנה הבאה על התקציב שיווק שלי, בסדר? אני רואה איך אני יכול להוציא X% מהכסף,
ועוד Y אחוז אני שמתי כבר כהסתכלות על, על, על מיתוג, על ברנדינג. ושוב, החלק הארי של הכסף הולך על מה, על מה שנקרא acquisition marketing, כן. שהוא מאוד מחושב, אתה שם את הכסף בגוגל או בפייסבוק או ביוטיוב, אתה יודע בדיוק מה אתה מקבל, ומתי זה אפקטיבי ומתי לא, ואתה יכול לכוון את זה גם ברמה היומית. החלק הזה, הוא אומר, אני יודע מראש שיש לנו פה פחות דרך לעקוב אחריו, אבל אנחנו עשינו צעד מאוד מאוד גדול, ההנפקה נתנה לנו בוס מאוד מאוד חזק ברמת השיווק, היא דחפה אותנו, אנחנו חברה אחרת. ממש. צריך לעשות עכשיו את הצעד הגדול הבא. ואין מה לעשות, מי שעושה, זה מין תעודת... קשות. זה קשות, it's a rite of passage, בסדר? זה טקס התבגרות מסוים, כשאתה מפרסם בסופרבול, אתה הופך להיות ברנד שמפרסם בסופרבול. זו רשימה מאוד מאוד קצרה של ברנדים, בסדר? וזה מקפיץ אותך עוד שלוש מדרגות. אני חושב שזה אימון סביר. אנחנו הולכים להכין המון המון חומרים שאני הולך להשתמש בהם גם בהמשך בכל מקרה. חלק מהכסף שהולך על זה זה התחייבות לפרסום, אז היינו עושים הרבה מאוד פרסום, היום אנחנו לא עושים כל כך, אבל אז השקענו הרבה מאוד גם בפרסום בטלוויזיה. כן. חלק מזה זה התחייבות לנטוורק לפרסם, אבל בכל מקרה התכוונתי לשים את הכסף הזה, זה מבחינתי, ברור שאני מקזז את זה, לא באמת חלק מהעלות, ככה הוא הגיע איתך לשתיים וחצי. אני עושה איתך עוד פעם את התרגיל, זהו, את ההצדקה לדירקטוריון. ואנחנו לוקחים סיכון, אנחנו נעשה את זה גם כקמפיין ויראלי וסושל מאוד מאוד חזק ברשתות חברתיות לפני, אנחנו לא מתחילים ביום של הפרסום, אנחנו מתחילים חודש לפני. ואז שאותו אני כן יודע למדוד וכן יביא לנו את התנועה לאתר, כמו שאנחנו מכירים ברמה המדידה, אז רמת הסיכון היא קיימת, אבל היא לא דרסטית, וזה הולך להעלות אותנו לרמה אחרת לגמרי מבחינת המותג שלנו. אני חושב שזו החלטה נכונה. שתי שאלות אחרונות. אחד, הקמת את פורום חברות הצמיחה, כי החלטת מתי שהוא צריך להיכנס למדיניות ציבורית. כן. יש לך המון ממשק עם הממשל, הייתי קורא לזה. כן. מה לא עובד שם? תראה, זה קצת לא פייר, כי אני חושב ש... שוב, אני פגשתי, זה לא שלא פגשתי אנשים לא מצוינים, אבל גם פגשתי המון אנשים מאוד מאוד טובים, המון המון רצון לעשות טוב. אני חושב שבסופו של דבר, המבנה, על הבסיס, מה נמדדת הצלחה שבאדם שעומד במגזר הציבורי, היא לא תואמת את התוצאות שאנחנו רוצים לקבל מהן. אחד, אין להם תפיסה עקרונית של לקוחות. הם לא רואים את האזרחים בתור הלקוחות שלהם, והם לא חושבים על הלקוחות שלהם בתור, אני תפקיד שלי לעשות שהלקוחות יהיו מרוצים, ואם הלקוחות לא מרוצים אז נכשלתי. אין מדד כזה, מה המדד? יש לך איזשהו מדל של משרדי ממשלה של כמה הם באמת מדלברים ערך לציבור? בהרצאת הפתיחה שלי למשרד השיכון, אמרתי להם שמישהו קונה דירה להשקעה, סימן שנכשלו בתפקיד. בדיוק, בדיוק. אז אני אומר, אין להם שום מדד, ואני, שוב, אני חושב שכל המבנה לא מאפשר להם את זה, בסדר? הם לא יכולים, כן. לא יכולים, קשה להם לגייס, קשה להם לפטר, קשה להם לתגמל, בסדר? ואין להם תפיסה עקרונית. של אני נותן שירות ללקוח, ואם אני נותן שירות ללקוח, לא, אחד, אני צריך שלקוח הם רוצה, אבל יותר מזה, הדבר הכי חשוב שאני צריך לעשות, השיעור הכי בסיסי לאנשי מוצר בוויקס, זה אתה צריך לדעת, תפקיד שלך זה להבין מה הבעיה של הלקוחות, ולדעת לתקשר את זה לתוך החברה, כשנוכל לפתור להם את הבעיות ברמת המוצר, בסדר? זה כמו שאני אומר לאנשי מוצר שלי, אם אנשים הגיעו לשירות ללקוחות, אתם כבר נכשלתם. פעם הכבנו את המספר של השירות לקוחות. נכון, היום אנחנו מראים את זה בכל מקום. אבל אם זה יגיע לשירות לקוחות, אתם נכשלתם, בסדר? אני אדאג שהם יעשו עבודה מצוינת, אבל אתם עשיתם עבודה מחורבנת. זה הבדל בין חשיבה דיגיטלית לחשיבה אנלוגית? אני חושב שזה יותר מזה. אני חושב שזה באמת הבסיס של תפיסת שירות לקוח, ולהבין מי שאתה בא איתו במגע, מי שאתה מספק לו איזשהו ערך, הוא בעצם הלקוח שלך. ועוד לפני שאתה אפילו צריך לראות אם הוא שמח או לא שמח, או להתגאות בלקוחות השמחים שלך, לך לדבר עם כל הלא שמחים. תבין מה הבעיה שלהם. וזה כבר, זה מה שאתה זכר על אנשי מוצר. אחד החלקים הכי משמעותיים, זה לא את ספר לי על כל אנשים שהצליחו ועברו לשלב הבא ומאושרים. לך לדבר עם כל אלה שסגרו את המוצר באמצע. למה? למה הם נפלו? כי הם באמת לא צריכים והם סתם באו לטייל, או כי הם לא מצאו את מה שהם רצו, או כי הם נהיו מתוסכלים, או כי עשינו להם את העבודה, את החיים מאוד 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 קשים בדרך. זה אנשים שצריך לפתור להם את הבעיה. אין תודעה כזאת היום בשירות ציבורי, ואין מדדים לדבר הזה בשירות ציבורי. אז איך זה אמור, למה שזה יעבוד? אגב, בספר במדבר, הלוויים, הם משרתי הציבור, הם פקידים,
והם היו מקבלים תגמול מהחקלאים ישירות, 10% מהחקלאי באופן ישיר. לא עשה את שירותו נאמן, לא תפקד וסיפק שירות ללקוח. לא קיבל. לא קיבל. והיום אנחנו כאילו רואים בזה איזשהו סוג של שוחד, אבל אז ראו בזה דרך להבין אם לוי עשה את עבודתו. אז זה הבעיה, אנחנו קוראים לזה שירות ציבורי. כן. האנשים האלה הם משרתי ציבור. מה המדד לשירות שנותנים לציבור? איך אתה מודד את זה? איפה המדד הזה נמצא? אפשר להמציא מלא מדדים, אבל אני לא מכיר את המדדים האלה. ואם אני לא מכיר, ואתה לא מכיר, והם לא קיימים, איך הם אמורים להצליח? זה לא פייר. הם לא יכולים להצליח, ואז אנחנו אומרים שהם לא מספיק טובים בעבודה שלהם. שאלה אחרונה. ברוך השם, אתה אבא לארבעה ילדים עכשיו, התחתנת עם חגית. איך השתנית, בגלל שאתה עכשיו אבא לארבעה ילדים, יש לך שבט? יש לי שבט. איך השתניתי? וואו, אני לא יודע בכלל איפה להתחיל. זה כאילו שמיים וארץ. אתה לא אותו בן אדם לפני ואחרי. ותמיד אומרים לך את זה ואתה אומר, כן, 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 כל ה... אתה יודע, אני אומר, ילדים זה צמיחה, גם אישית וגם כלכלית. אני חושב ש... אם אתה... אני משתדל לעשות את עבודתי כהורה טוב, לא תמיד מצליח. אבל... אין לך דירקטוריון, זה הבעיה. יש לי, אני נשוי. אני חושב ש... אחד, אתה צריך לעבוד מאוד מאוד טוב על היכולת הקשבה, כי הילדים שלך הרבה פעמים לא מתקשרים איתך בצורה ישירה, בגלל שאתה ההורה שלהם, אלא הם מגיבים אליך. אתה יכול להגיב חזרה, או רגע לנסות להבין מה מקור ההתנהגות, מה באמת מפריע להם ומה המצוקה שהם חווים. זה נורא קשה, כי הרבה פעמים אתה בלחץ, וזה לא מסתדר בתוכניות שלך, ואתה רוצה לצאת מהבית, ואתה רוצה לעשות משהו, והם לא מתנהגים פשוט ציפית, וזה שובר לך את כל מה שתכננת בראש, ומאוד קשה לזכור, לחשוב ככה כל הזמן, מפשל בזה המון. והדבר האחר, בתור מישהו ש... עדיין מחזיק קריירה מאוד צפופה ותובענית, ונשוי לאישה שיש לה גם קריירה מאוד צפופה ותובענית. אני חושב שאתה צריך ללמוד להיות מאוד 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 מתוכנן, ולא לקחת דברים כמובן מאליו. המשפחה לא משהו שקורה במקביל, וכשאתה חוזר הביתה. כן. אתה צריך לתכנן את החיי משפחה כמו שאתה רוצה לתכנן את הזמן שבו אתה... הזמן שבו אתה עובד, את הזמן שאתה בו נפגש עם אנשים, הזמן שבו אתה דואג לעצמך ועושה ספורט, אתה חייב גם לתכנן את החיי המשפחה שלך. וגם בה יש היוודות לא... תמיד, תמיד, בסדר? ילדים זה מפחיל. אבל אתה יודע מה, זה... אתה היית איתי עוד נפגשנו, כשנפגשנו לראשונה, עוד הייתי לפני הבחורה שלי. כן. חוויה מדהימה. חוויה מדהימה שלא הייתי מחליף אותה בשום דבר שבעולם. התבגרנו ביחד. אני אסיים במשפט אחד. אני זוכר דיברנו כשישבנו פה, לא הרבה זמן אחרי שנכנסנו לבניין הזה, אמרנו, וויקס תהיה הצלחה אם תהיה שווה מיליארדי דולרים ונתקע דגל ישראל בקדמת הבניין. כאילו חברה ישראלית שווה מיליארדי דולרים. אני חושב שלא רק שעשיתם את זה, אלא הפכתם למודל לחיקוי לכל התעשייה פה, בזכותך, בזכות אבישי, עומר, גיג, ליאור, כל החבורה הנפלאה פה. ואני חושב שאולי יותר חשוב מהכל, לא איבדתם את הערכים על הדרך. תראה, אתה באותו משרד. אבישי באותו משרד, יכול להיות שזה אפילו אותו שולחן. אותו שולחן. אותו שולחן. הוא הוסיף כמה בקבוקי וויסקי חדשים, אבל לא הרבה. לא הרבה. לא הרבה. לא, גם אתה יודע שהמפתחים נכנסים ושותים לנו את האלכוהול כל הזמן. לא מספיק להגיע אליו בכלל. וסיפקתם פרנסה למלא אנשים, גם תוך כדי, לא רק בארץ, הם מדברים מסביב לעולם על האתרים האלה, ואני יכול רק להגיד שהיה לי זכות גדולה להיות פה חלק מהזמן. אני חושב שזה הדבר אחר שצריך לזכור. בסוף אתה יכול להיות, לרצות ולשאוף ולהיות אגרסיבי ככל שתהיה, אתה צריך למצוא אנשים שמאמינים בך על הדרך, בסדר? וזה היה אחד הדברים המדהימים שקרו לנו ביחד, זה של התחלת לקחת עלינו, גם אתה לקחת הימור עלינו. לא ניהלתי סיכון. תודה.